הפורום עבר למשכנו החדש. נכון, מדובר רק בכמה עשרות מטרים מהמקום הישן שיירס בקרוב, אבל ההתרגשות רגע לפני הפתיחה המחודשת עצומה. איציק זוארץ כתבנו מביא הצצה ראשונה. הנה. את הרעש הזה יחליפו בעוד כמה שעות בצלילים אחרים, צלילים של היסטוריה קטנה בבאר שבע. אחרי 25 שנים מועדון הפורום הוותיק כבר לא במקום המיתולוגי שלו, אלא במבנה חדש לגמרי. למעשה עד הרגע האחרון, שזה יהיה היום, יום חמישי, ב-11 בלילה, שנלחץ על הכפתור פליי ונפעיל את המוזיקה, עד הרגע האחרון עובדים על האולם הזה. את המוסד הבאר שבעי הכי ותיק מחליף עכשיו מועדון מעודכן עם ניחוח אירופאי, שיכול בקלות להיכנס להיכל התהילה של המועדונים הבינלאומיים. הותקנו כאן טונות של תאורה והגברה ומסקי לד ענקיים, וגם הרובוט המפורסם לא הושאר מאחור. במעבר הזה, בסך הכל 100 מטרים בין הפורום הישן לחדש, הושקעו למעלה מ-15 מיליון שקלים, וזה ככל הנראה המועדון היחיד בעולם שיש בו ממד. המודלים לחיקוי שלנו היו איביזה, מיאמי, ברצלונה. עשינו פה מקום שלוקח את כל 30 שנות העשייה שלנו, את כל הידע שצברנו מטיולים בעולם, ושמנו, יצקנו את זה למקום אחד. בהתחלה זה נראה כמעט בלתי אפשרי להקים מאפס את המקום מחדש רק 6 חודשים אחרי שנסגר המועדון הוותיק. הדדליין שהציבה החברה שכבר מקימה בשטח בו נמצא הפורום הישן מתחם בתי קולנוע הענק לא הותיר ברירה, אבל 7 ימים בשבוע, 2 משמרות ביממה עד הרגע האחרון, עשו את העבודה. לא הייתה לנו ברירה, כשעושים דברים בלחץ לפעמים יוצאים יותר טוב. בעוד כמה שעות יתחילו הבאסים להרעיד את הקירות במסיבה הראשונה בהחלט בפורום החדש. בין ההמונים שצפויים להגיע היו בוודאי לא מעט כאלה שלא ידעו את הסגול הישן. מהלילה מתחילים את הספירה מחדש.